איך קוראים לך? אברהם. מה הביא אותך להר הבית? אנחנו עכשיו במכינה קדם צבאית, ויש לנו שבוע סכסוך ישראלי-פלסטיני. אנחנו מטיילים בחברון, במערת המכפלה, בירושלים, בגוש עציון, ועכשיו אנחנו בהר הבית, כמו שאתם רואים. ואני חושב שזה מאוד חשוב להרגיש בדרך הרגליים את המסורת ואת הלאומיות שלנו פה. זה הארץ שלנו, ואני מרגיש עכשיו שאני מטייל פה, וזו פעם ראשונה שלי. אני מרגיש מאוד מאוד שייך. זה לא יהיה פעם אחרונה? זאת לא תהיה פעם אחרונה, בכלל לא. אני מרגיש מאוד מאוד שייך, ואני מרגיש מאוד מאוד מזוהה למקום הזה. ואני רוצה להגיד תודה, למה שהביא אותי לפה. זהו. ואיך הייתה לכם הדרכה הלכתית לפני העלייה? בוודאי. דיברו איתנו, הסבירו לנו קצת על המקום. אני יודע שאי אפשר להסתובב פה בכל המקום. יש פה מקום שבו נמצאים ערבים, וחלק במקום פה נמצאים יהודים, אנחנו. זהו, פשוט חבל לי שזה ככה, אבל זאת המציאות. מקווה שזה ישתנה בהמשך. לא, אני מבין שתחזור הנה בעזרת השם. בעזרת השם. טוב, אני אשר כוח.